רק תדעו דבר אחד, אני אומר, אם כל אלה בחלונות הגבוהים, אם זה ראשי רשויות, ואם זה ראשי ממשלה, ואם זה ראשי מפלגות, לא משנה מי, באופוזיציה ובקואליציה, אופוזיציה לוחמת ואופוזיציה נגררת, ואופוזיציה לא יודע מה, תדעו דבר אחד, אם אתם הייתם יודעים מה השבת נותנת לעם ישראל, לא רק שלא הייתם נלחמים בה, הייתם נלחמים שישמרו שבת. אם היו יודעים רבותיי מה השבת נותנת, לא רק שלא נלחמים בה, היו נלחמים רבותיי בכל אחד שמחלל שבת. היו אוכפים את החוק בחוק במלוא מובן המילה. אם היו יודעים מה נותנים לומדי התורה לעם ישראל, מה נותנת תורה לעם ישראל, איך מגינה, מגונה מגנה ועצו למצלה. מה התורה נותנת לעם ישראל רבותיי, היו משקיעים כספים בישיבות, כספים בכוללים, שומרים על לומדי התורה, מהדרים ומהללים את לומדי התורה, בקל וחומר שלא מתלחמים בהם. אבל שמיו את העיניים, העיניים שלהם תחשכנה עיניהם מראות. הם לא מבינים, לא ידיעו ולא יבינו בחשיכה יתהלכו. הם לא מבינים שום מושג מציאותי בעולם. הם מסתכלים רק טבע. הלו, טבע מושתת על לימוד התורה. האורחיים הקדוש כותב, שמיעו מילים, מפחיד. אומר האורחיים הקדוש, מי שלא לומד תורה, תשמעו מילים מפחידות, מי שלא לומד תורה אסור לו ליהנות מהעולם הזה עד מדרס כף רגל. אתם שומעים מילים? אורחיים. מי שלא לומד תורה או שלא עוזר לתורה, הוא לא תמכין דאורייתא, הוא לא נותן כסף להחזיק תורה, אסור לו ליהנות מהעולם הזה עד מדרס כף רגל. אסור לך לאכול קבב ולא שוארמה, אפילו לא טופו, שניצל תירס, לא. חול אתה צריך לאכול. אתה יודע מה זה? כלום! לדרוך על הקרקע אסור לך. בלי תורה אין עולם. אם לא כה אמר השם, אם לא בריתי יומם ולילה, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. העולם הזה עומד על תורה, רבותיי, זה לא מידע מדעי, זה מידע של התורה. שכל מה שהמדע יודע עוד לפני שהוא ידע, חז"ל ידעו. המדע לא ידע לפני שנים שהעולם מגול, והעולם הוא אליפסי והגול, והתורה כתבה את זה, והזוהר הקדוש. הם לא ידעו שיש מכסה לשמש, לשמש סמואל בהם, זוהר מפורש. הם לא יודעים כלום. הם מפגרים אחרי התורה בהרבה. הם לא ידעו בכלל לפני שנים, המדע לא ידע בכלל שיש דבר כזה, את כל העניין של כל מערכות הגלקסיות, הם לא ידעו. חז"ל מפורש, קרטון, על כל קרטון רעד 70 רעטון, וואו, הכל כתוב, והחשבון הוא עד מדויק עד להפליא. הרב זמיר עושה שם את החשבון, בול! אותו סכום שכביכול המדע הגיע היום, שהמדע מפגר, צריך להשים להם גג לילד המפגר, כן? חז"ל כתבו את זה בלי מכשירים ובלי בדיקות ובלי בלבולי מוח, אמרו את זה חד וחלק. רבותיי, התורה, העולם עומד על התורה שלנו.